שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. כל אחד ואחת מאיתנו שלומד מנבואתו של ירמיהו, שהוא יגיע למסקנה, אין ספק, ירמיהו, שהשם שלח אותו בזמן הזה כדי לתת לעם האמת מן השמיים. אבל צריך לזכור משהו, רוב הקדנציה שלו, רוב האנשים לא קיבלו אותו כנביא. אדרבה, הם חשבו שהוא היה נביא שקר, והוא לא דיבר את האמת. אבל עכשיו, אין מחלוקת. כולם ראו את הנזק, והעובדה שבית המקדש לא קיים. היה חורבן בית המקדש הראשון, ועיר הקודש ירושלים פשוט כל העיר בהרס, וכל הסבל, והרבה אנשים עכשיו לפניהם מתו, ועוד אנשים שהם לא היו ביהודה, אבל בגלות, בעיר בשם בבל. לכן כל דבר שירמיהו שהוא דיבר, כל זה עכשיו קרה בפועל. כל הדברים קשים, ואנשים עכשיו סוף סוף כביכול. ותשימו לב על המילה הזאת כביכול. מדוע? בשבוע הבא, זאת אומרת, בהרצאה הבאה, אנחנו נלמד כל אלה שבאו לפניו כביכול במצב טוב, עם אמונה, עם הרצון לחזור בתשובה ולעשות רצונו של השם. אנחנו נראה בשבוע הבא, כל זה שקר. עדיין האנשים לא מוכנים לשמוע את האמת מירמיהו. מאוד עצוב. אבל כל זה מלמד אותנו שכל אחת ואחת מאיתנו יש לנו לב קשה במקום לב בשר. אנחנו, וכדאי להתפלל אפילו עכשיו, שהשם שהוא יעזור לנו לשנות את הלבבות שלנו. לא שיהיה לנו לב קשה, אבל לב ממש נכון לרצונו של השם. תסתכלו בבקשה למקום שלנו, נבואתו של ירמיהו ופרק מבט. שוב, נבואתו של ירמיהו ופרק מבט, וכמובן אנחנו נתחיל עם פסוק א'. כתוב כך, ויקשו כל שרי החיילים, ויוחנן בן קרח, ויאזניה בן הושעיה, וכל העם, מקטון ועד גדול. לכן, איך להבין את הפסוק הזה? כל אלה שנשארו במקום הזה בארץ יהודה, והדגש על עיר הקודש ירושלים, כל אלה באו לפניו, לפני ירמיהו, עם בקשה. ומהי הבקשה שלהם? עכשיו פסוק ב'. ויאמרו אל ירמיהו הנביא. ואני רוצה להגיד, יש דגש על המילה הנביא. סוף סוף כביכול, האנשים שהם הגיעו למסקנה באמת, ירמיהו נשלח על ידי השם כדי לדבר את האמת. עם כל הנזק, כל הסבל, והעובדה שאנשים עכשיו שהיו בגלות ובית המקדש לא קיים, בגלל כל זה ברור לכולם שהשם שלח אותו
כדי לדבר את האמת. ושוב, השאלה המתבקשת היא, אם באמת אנשים הללו שהם מוכנים לקבל אותו וגם המילים שלו. פסוק ב'. ויאמרו אל ירמיהו הנביא, טיפל נא תחינתנו לפניך. זאת אומרת, הבקשה, יש לנו בקשה. ואנחנו רוצים שאתה תיקח את הבקשה הזאת לפני השם. כתוב כאן, ויאמרו אל ירמיהו הנביא, טיפל נא תחינתנו לפניך, והתפלל בעדנו אל השם אלוהיך. בעד כל השארית הזאת, כי נשארנו מעט מהרבה, כאשר עיניך רואות אותנו. והם אמרו, פעם העם שלנו, עם חזק, עם הרבה אנשים, אבל עכשיו, אחרי נבוכדנצר וכל החיילים שלו, משמע הקסטים, שכל אלה באו לארץ יהודה ועיר הקודש ירושלים, אפשר לראות העונש שירמיהו שהוא דיבר עליו עכשיו, כולם יודעים, כל זה קרה בפועל. אין מחלוקת. כולם אפשר לראות את זה, אפילו אלה שדיברו עם ירמיהו בזמן הזה, מה שהם אמרו בסוף הפסוק שלנו. כתוב, כי נשארנו מעט מהרבה. בעבר, לפני מה שאתה אמרת לנו כלפי העונש בדרך, עכשיו רואים, פעם היו הרבה, אבל עכשיו רק מעט, כאשר עיניך רואות אותנו. לכן כל זה טוב ויפה. האנשים עכשיו רואים את האמת, וכביכול שהם מוכנים לקבל את ירמיהו. עכשיו פסוק ג', ויגד לנו השם אלוהיך את הדרך אשר נלך בה. ועכשיו שוב אני רוצה להגיד אותה מילה, כביכול. אנשים ביקשו מירמיהו משהו מצוין. תתפלל בעדנו. אנחנו רוצים לשמוע מהשם, ואנחנו יודעים שהשם שהוא מדבר איתך, כאילו פנים אל פנים. אתה שומע, אתה יודע, השם שהוא יגלה לך את האמת שאנחנו צריכים לשמוע כדי לדעת מה לעשות. ושוב, תסתכלו בפסוק ג', ומה שהם אמרו, כתוב כאן, ויגד לנו השם אלוהיך את הדרך אשר נלך בה, ואת הדבר אשר נעשה. ועכשיו, כביכול, אלה שנשארו בארץ יהודה ועיר הקודש ירושלים, הם מוכנים לשמוע, ולא רק לשמוע, אבל כתוב פעמיים, נעשה. אנחנו מוכנים לציית. כאן, בסוף פסוק ג', הכל טוב ויפה, מילים טובות, מילים נכונות, אבל בשבוע הבא, בעזרת השם, אנחנו נלמד כל אלה, למרות שהם דיברו משהו יפה מאוד, אבל הלב שלהם לא באמת לב נכון. אין להם עדיין לב בשר. במקום להיות עם מוכן, העם ששמע וגם מוכן לציית, עדיין, אפילו בזמן הזה, ממש מיוחר, הם לא מוכנים לעשות. אבל בשבוע הבא אנחנו נלמד כל מה שהם אומרים טוב ויפה היום, כל זה שקר. עכשיו פסוק ד'.
ויאמר עליהם ירמיהו הנביא, שמעתי הנני מתפלל אל השם אלוהיכם. רואים את השינוי? הם אמרו אלוהיך בקשר לירמיהו. כאילו אלוהים רק שייך לירמיהו. אבל ירמיהו שהוא עושה שינוי, הוא דיבר על אלוהיכם. הוא רוצה לשים לב שהשם עדיין עם העם הזה. ואנחנו נמד את זה באופן ברור בעוד כמה דקות. כל הפסוק, פסוק ד'. ויאמר עליהם ירמיהו הנביא, שמעתי הנני מתפלל אל השם אלוהיכם כדבריכם, והיה כל הדבר אשר יענה השם אתכם, אגיד לכם, לא אמנע מכם דבר. לכן עכשיו מהפסוק שלנו רואים שהשם שהוא גרם לירמיהו לקבל את הבקשה שלהם, שהוא מוכן לעשות מה שהם ביקשו ממנו, להתפלל ביד העם הזה. ומה שירמיהו שהוא ישמע מהשם, וירמיהו יש לו אמונה, הוא אמר שהשם שהוא יענה, השם שהוא ידבר עלינו. אם באמת אנחנו באנו לפניו עם הרצון לציית, לשמוע כדי לעשות, זה מה שהשם מצפה מאיתנו. רוצים לשמוע, אבל כדי לעשות את זה בפועל. המעשה מאוד מאוד חשוב להשם, ואנחנו צריכים להראות לו את הרצון לשמוע על דברו. עכשיו פסוק ה. והמה אמרו אל ירמיהו, יהי השם בנו לעד אמת ונאמן. ושוב, כל המילים הללו, מילים טובות, מילים נכונות, הם רצו שהשם שהוא יעיד מה לעשות, מה לא לעשות. ותשימו ללשון פה, בפסוק שלנו, פסוק ה. כתוב, יהי השם בנו לעד אמת ונאמן. השם כמובן תמיד נאמן. הוא ידבר אך ורק האמת. ועכשיו, לפי מה שאנחנו שומעים, הכל טוב. אנחנו לומדים מהמילים הללו, אלה שנשארו בארץ יהודה, סוף סוף הם מוכנים לציית וגם לשמוע מן ירמיהו, הנביא של השם. כל זה מצוין. פסוק ה' בסוף. כתוב, יהי השם בנו, זאת אומרת איתנו, לעד אמת ונאמן. אם לא ככל הדבר אשר יש לך השם אלוהיך עלינו, כן נעשה. ועכשיו הנה פעם שלישית שהם אמרו, אנחנו נעשה. מה שהשם שהוא יגיד לנו דרך ירמיהו, העם הזה סוף סוף, העם מוכן לעשות, לשמור על הדברים הללו. וכל זה מצוין. אבל אני רוצה להגיד, בעוד שבוע, בעזרת השם, בהרצאה הבאה, אנחנו נלמד, למרות מילים טובות, הלב שלהם מאוד מאוד רחוק מהשם. ומה שהם אומרים, אין שינוי. כל זה שקר, נשמע טוב, אבל אין כוונה כדי לקבל את דבר השם. ושוב, אנחנו חייבים לחכות עד שבוע הבא. אבל עכשיו, פסוק ו'. ושוב, המשפט כאן מאוד מאוד יפה וטוב, אבל אין כוונה
באמת בתוך הלבבות שלהם לעשות כך. פסוק ו', אם טוב ואם רע. איך להבין את זה? אם טוב או אם רע? כמובן, השם, אם יש מישהו, ושוב אני רוצה להדגיש את העובדה הזאת, לא משנה מי שאנחנו מדברים עליו, יהודי או גוי, אם יש מישהו, זכר או נקבה, מישהו מבוגר מאוד או מישהו צעיר מאוד, אם מישהו בא לפני השם עם הרצון לשמוע, ולא רק הרצון לשמוע, אבל גם עם הרצון לשמוע, גם לציית, לעשות את זה במעשה, מישהו, ושוב, לא משנה מי, מישהו שבא לפני השם עם הרצון הזה, עם הכוונה הזאת, השם שהוא ידבר, ומה שהוא ידבר, הטוב. לכן, מה שכתוב כאן, קצת קשה להבין. למה כתוב? אם טוב או אם רע. מה שהם רוצים להגיד, אנחנו נעשה. אם טוב, מה הכוונה שלהם? אם לפי רצוננו. זאת אומרת, מה שאנחנו רוצים לשמוע, מה שאנחנו חושבים. אבל אפילו אם מה שהשם יגיד לירמיהו, לא בדיוק הרצון שלנו, לא טוב בעיניים שלנו, שוב, אנחנו מוכנים לעשות את זה. לכן כאן, מה שאמרו בפסוק ו' העם, משהו מצוין. הם רוצים לציית, מוכנים לקבל כל דבר שהשם שהוא יגלה להם. זאת הדרך הנכונה. כה הפסוק, פסוק ו'. אם טוב ואם רע, בכל השם אלוהינו, ורואים עוד שינוי. לא אלוהיך. עכשיו זה כאילו שהם קיבלו את מה שירמיהו אמר, אלוהיכם. הם אמרו כאן, אלוהינו. משהו מצוין. בכל השם אלוהינו, אשר אנחנו שולחים אותך אליו, נשמע למען אשר ייטב לנו כי נשמע בכל השם אלוהינו. לכן שוב ושוב אנחנו שומעים שהם מוכנים לא רק להקשיב, אבל לשמוע. ושוב, מהו ההבדל בין המילים הללו, לשמוע ולהקשיב? להקשיב זה רק אני מקשיב. שמעתי את זה. כל זה נכנס בתוך האוזניים שלי. אבל להקשיב זה רק שאני שמעתי. אבל לשמוע, מילה יותר חזקה. לשמוע זה להקשיב עם הרצון כדי להגיב. זאת אומרת, לעשות את זה בפועל. לעשות מה שמישהו שומע. לעשות את זה במעשים. זה מה שהם אומרים כאן. ושוב, טוב ויפה, מצוין, בדיוק נכון. אבל הבעיה היא בעוד שבוע. בהרצאה הבאה, אנחנו נלמד מה שהם אומרים. מילים טובות, אבל אין שום כוונה אצלהם לעשות את זה. פסוק ז'. ויהי מקץ עשרת ימים. וירמיהו, ואני חושב שיש לקח מאוד מאוד משמעותי עבורנו פה בפסוק שלנו. ירמיהו, שהוא הלך מיד אחרי הפגישה הזאת עם הנשים הללו, הוא התחיל להתפלל, אבל הוא לא שמע שום דבר ביום הראשון, יום השני וכו' וכו'. רק מתי? ביום העשרי. ואנחנו לומדים מחזל המספר 10. המספר מתייחס לעניין שלם, שלמות. לכן השם שהוא דיבר באופן שלם לירמיהו על כל דבר שהעם הזה
בזמן הזה שהם צריכים להבין, ולא רק להבין את זה, אבל כמובן לעשות את זה בפועל. שוב, פסוק זין. ויהי מקץ עשרת ימים, ויהי דבר השם אל ירמיהו. זאת אומרת, השם דיבר באופן אישי עם ירמיהו לגבי הבקשה שלהם. והוא ענה באופן ברור ביותר מה לעשות ומה לא לעשות. פסוק ח'. ויקרא אל יוחנן בן קרח ואל כל שרי החיילים אשר איתו ולכל העם למקטון ועד גדול. לכן המסר הזה, מה שהשם אומר ברגע הזה לכל העם, זה בשביל כולם. לא משנה מי הם. מישהו גדול, זאת אומרת חשוב, מישהו קטן, זאת אומרת אין לו מעמד חשוב בקהל. לא משנה. דבר השם לכל העם שלו. ושוב אני רוצה לציין, מה שהוא יגיד זה לא קשה להבין. ורק משפט אחד לפני שאנחנו נתקדם בקטע שלנו. בדרך כלל, מה שהשם שהוא ילמד אותנו זה לא קשה להבין. ולא קשה אפילו לעשות את זה. מה קשה? הרצון לקיים. אם אנחנו הולכים בעולם הזה לפי היצרה, לפי איך שהעולם חושב, אנחנו לא נרצה להיות איש נאמן, לקיים את המשימה שאנחנו מקבלים מהשם. ועוד מעט, ואני מתכוון בשבוע הבא, אנחנו נמד, אלה שבאו לפני ירמיהו, שקרנים, אין להם את הרצון כפי שהם אומרים. עכשיו, פסוק ח' שוב. ויגרא אל יוחנן בן קרח, אל כל שרי החיילים אשר איתו, וכל העם למקטון ועד גדול. ויאמר אליהם, פסוק 9, ירמיהו שהוא מדבר, ויאמר אליהם, כל אמר השם אלוהי ישראל. ולמדנו בלימודים שלנו מנבואתו של ירמיהו. בדרך כלל, אם יש לנו את הביטוי אלוהי ישראל, אפשר לחשוב משהו טוב שהשם שהוא יגיד. זאת אומרת, אלוהי ישראל, הביטוי הזה מלמד אותנו, השם מוכן לעשות טוב, משמע לברך. זה בדיוק מה שהשם רוצה לעשות עם האנשים הללו, למרות שאלה בעבר לא היו נאמנים. אבל השם מוכן לתת רחמים וגם לסלוח. זאת היא האישיות שלו. וכתוב כאן בפסוק הבא, פסוק ט. ויאמר עליהם, כל אמר השם אלוהי ישראל, אשר שלחתם אותי אליו, להפיל תחינתכם לפניו. הוא אמר, אני עשיתי את זה. ואחרי עשרת ימים, אשר שהוא דיבר, הוא ענה על הבקשה שלהם. ועכשיו, אפשר לדעת מה לעשות, וגם כן מה לא לעשות. פסוק י'. אם שוב תשבו בארץ הזאת, ובניתי אתכם. הוא אומר כאן, אם אתם תשארו, איפה? בארץ הזאת, בארץ יהודה, ארץ מובטחת. הוא אמר, אני מוכן לבנות את העם שלי. כל הפסוק, פסוק י'. אם שוב תשבו בארץ הזאת, ובניתי אתכם, ולא אהרוס. משהו טוב, השם, נגמר הרצון שלו להשמיד. הוא רוצה לבנות. כל הפסוק. אם שוב תשבו בארץ הזאת,
ובניתי אתכם ולא אהרוס, ונתתי אתכם ולא אתוש. כי, ומשהו מאוד מאוד חשוב, כי ניקמתי אל הרעה אשר עשיתי לכם. לכן עכשיו, ומילה מאוד מאוד חשובה, נחמה. השם מוכן לסלוח ולחזור לתוכנית שלו עם העם הזה. עכשיו פסוק י' הוא אומר, כדי גם כן לתת נחמה לעם, הוא אומר, אל תראו מפני מלך בבל אשר אתם יראים מפניו. לכן אין סיבה להיות בפחד, כמו שכתוב כאן, אשר אתם יראים מפניו, אל תראו ממנו, נאום השם, כי אתכם אני. ומה שהוא רוצה לעשות עם האנשים הללו, כתוב כאן, להושיע אתכם ולהציל אתכם מידו. לכן השם, הוא רוצה לעשות דברים טובים, להושיע, להציל. הוא מוכן להביא שינוי, שינוי טוב לעם הזה. אלה שהיו לא נאמנים, בלי אמונה, לא רצו ללכת בדרכי השם, אבל עכשיו השם מוכן לסלוח וגם לחדש את היחסים איתם. משהו מצוין. הפסוק האחרון שלנו, פסוק י"ב, ואתן לכם רחמים וריחם אתכם והשיב אתכם אל אדמתכם. לכן רואים משהו, יש קשר מאוד מאוד הדוק בין הארץ הזאת לרחמים. ואנחנו צריכים להבין, אין ספק, במצב שלנו היום יש סימנים שאנחנו מתקרבים לזמן שהסוף, משמע אחרית הימים. והמקום הטוב לעם ישראל, עם היהודי, ארץ ישראל. בדיוק כמו שאומר, תשארו שם בארץ הזאת. אני רוצה להגיד לכל עם ישראל, כל יהודים, זמן הגיע לצאת מגלות ולחזור לארץ ישראל. יש אלה שהם רוצים לעזור לך. לכן תבוא מיד. המקום בעולם, בארצות הברית, באירופה, בדרום אמריקה, לא משנה איפה, כל זה מסוכן. עכשיו השם שהוא קורא לכם לבוא לארץ ישראל. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבא. תודה רבה לכם. שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו, והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה.